אל תיתנו למראה של הכביש הזה להטעות אתכם. אולי נראה נידח וצדדי, ובכל זאת דווקא כאן בכל לילה עומדת ניידת תנועה ועוצרת נהגים. למה אתם פה כל יום, כל ערב, כבר שלושה חודשים? שזה הוראה מגבוה לדבר הזה? או שאתה בוחר באופן אקראי את המיקומים שלך? בשלושה חודשים האחרונים זה נהיה שגרה. כשנוסעים משילו, משבות רחל לכיוון הגבוהות, זה נהיה שגרה, אתה יודע, בערב בין 7 ל-10, רבע שעה תשים בצד, רבע שעה עכשיו עוצרים אותך משטרה לבדיקה שגרתית. מספיק שאני חוזרת מישיבת צוות, או מקניות, או מבית קפה עם בעלי, מחכה משטרה שעוצרת אותי באמצע הדרך ומעכבת אותי. על מה ולמה אין לי מושג. הכביש הזה נמצא קילומטרים ספורים מכביש 60, מהכבישים המסוכנים ביותר בישראל. לפני כ3 חודשים הודיעה משטרת ישראל על מבצע אכיפה מיוחד בכבישי יהודה ושומרון, חלק מהמאבק לצמצום תאונות הדרכים, ומשום מה דפחו דווקא את הכביש הזה כיד לאכיפה מוגברת. במקום שיהיה באמת אכיפה מוגברת איפה שצריך, בצירים המרכזיים, יושבת ניידת משטרה, ניידת תנועה, וכביש שאין בו כמעט ואף תנועה, אולי 100 רכבים בשעות הלילה, כל לילה. אחת עצרו אותי פעמיים באותו ערב, הגעתי מהעבודה הביתה, עצרו אותי, בודקים שאני באמת הכל בסדר, משחררים אותי אחרי 10 דקות. חצי שעה אחרי זה קיבלתי קריאה, אני חובש רפואת חירום, ושוב עצרו אותי. הפרש של חצי שעה 40 דקות, אותו שוטר, אמרתי לו, תקשיב, אני הייתי פה עכשיו, אין סיבה לעצור אותי, בדקת אותי, אתה יודע שאני בסדר. לא מעניין אותי, תביא ראשונות. תראה, תצלם איזה יופי, זה טוב שזה מצועד. אתה עכשיו תקבל 1,000 שקל טוב. לא, אני הנחתי את זה לפני שאני התחלתי לנסוע. אני התחלתי את זה, אל תסנבר אותי. אבל יש דבר כזה, הטלפון מונח על הרגל שלך, זה גם עבירה, זה לא משנה. אתה עכשיו השאלת אותי בכוונה, נכון? יאיר קיאתי אינו תושב האזור, אבל כשהגיע לבקר חברים הוא חווה על בשרו את מה שעוברים התושבים בתקופה האחרונה. תגיד לי, אפשר לדעת בכלל למה מראש אתה בודק לנו תעודות זהו? כן, אני אגיד לך בדיוק, אתה יכול לצלם אותי שאני אראה לך. בוא, דבר ראשון זה תעודת שופר שלי, בסדר? למה השתמשת בטלפון היד כשהיית בנהיגה? אני לא השתמשתי בטלפון היד כשהייתי בנהיגה, אתה יכול לראות את זה בבית. טוב, למה הנחת את הטלפון על הרגליים שלך? בוא, אני אסביר שם מההתחלה. אני עצרתי, התחלתי לצלם, עכשיו ביקשת ממני להמשיך קדימה בשביל להכשיל אותי, בשביל להראות שאני... זה רגע, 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 עכשיו אני לא נפלתי לטריק שלך, ואני הנחתי את הטלפון שלי, ואז מה זה משנה איפה הנחתי אותו? אז בעצם אתה מתקדם לא על הכביש אספלט, אלא על הכביש אפר, וכאן הוא אומר לך לעצור עם המצלמה? נכון מאוד, אני באמת מתקדם פה ממש 1.2 מטר, ואז הוא חוזר אליי מהניידת ואומר לי, אתה עכשיו נסעת עם פלאפון, השתמשת בטלפון תוך כדי נהיגה, אני נותן לך דוח של 1,000 שקל. אנחנו רואים איזשהו דיספרופורציה במשאבים העצומים שמופנים כאן כלפי המתיישבים. יש פה אכיפה לא מידתית ופגיעה קשה בזכויות האדם של התושבים. אנחנו הגשנו תלונה למח"ש כנגד השוטר שניסה להפליל את הבחור. לטענת חלק מהמתיישבים אין מדובר באכיפת חוקי תנועה, אלא ברדיפה ובהתנכלות. יכול להיות מאוד שהמראה שלי, שכיפה גדולה ופאות, נראה סוג של נוער גבוהות, זה מה שגורם למשטרה לעצור אנשים. התחושה של ההשפלה... והתחושה שזה לא צודק ולא מתנהגים ככה בשאר המקומות בארץ, לאף אחד, זו התחושה הקשה ביותר. כשהמשטרה מדברת על מחסור כוח אדם ועומס משימות, הנוכחות המשטרתית כאן ליד שילה דווקא בצל איומי הטרור מעלה תהיות, עד כמה נחוץ הדבר, ואם אכן מדובר באמת רק באכיפה של חוקי התנועה. טענות קשות. טל מאיר, מה אומרים במשטרה על הטענות האלה? כן, אז זאת התגובה שקיבלנו. במסגרת המאבק המתמשך בקטל בכבישים, משטרת ישראל מבצעת אכיפה בכבישי יהודה ושומרון ובכל מקום אחר בישראל במהלך כל ימות השנה. במקום להטיל האשמות שווא מופרכות, ראוי היה לשבח את משטרת ישראל על פעילות זו. משטרת ישראל תמשיך לבצע פעילות אכיפה של חוקי התעבורה בכל מקום ובכל זמן, במטרה לשנות את תרבות הנהיגה בישראל ולשמור על שלומם וביטחונם של משתמשי הדרך. וכאן חשוב לומר, דנה, שכמובן אסור לזלזל באכיפה המוגברת של משטרת ישראל דווקא ביהודה ושומרון בגלל תרבות הנהיגה הקלוקלת והמסכנת חיים. אבל יחד עם זאת, העובדה שהמשטרה בוחרת דווקא בכביש הבאמת נידח הזה שראית בכתבה, היינו שם, צילמנו שם, כביש שולי לחלוטין, מעמידה שם ניידת במשך 3 חודשים שמדי לילה מעכבת נהגים סך הכל שומרי חוק, מעלה תהיות רבות. זה בהחלט מעלה הרבה שאלות. מדוע דווקא
דווקא שם. ולגבי השאלה ששאלנו אותם, מדוע דווקא שם מעמידים את הניידת, הם לא ענו לנו, אנחנו נמשיך לעקוב, המתיישבים האלו השערות רבות, אנחנו נמשיך לבדוק אותם. טל מאיר, תודה רבה.